מה? מה אתה אומר? יש לי בכיס. כאשר שאלו למה להצביע, נאמר שעוד מוקדם לדעת כי יש שינויים בפוליטיקה. האם היום, פחות משבוע לפני הבחירות, אפשר לדעת למי הכי כדאי להצביע? איך להתייחס לזה שכרגע נראה מהסקרים, מהניסיון ומההיגיון שלאף אחד מהגושים אין 61 מנדטים. לכאורה, אין טעם להצביע, שהרי ממילא לא תקום ממשלה. ואנחנו בדרך לסבב רביעי. אז זה גם לא משנה למי להצביע. נתחיל בשאלה השנייה. מצווה גדולה להצביע. על ידי שאדם מצביע, הוא מקיים מצוות יישוב הארץ, שכידוע מתחלקת לשלושה חלקים. א', צריך לגור בארץ, מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. ב', צריך ליישב את הארץ, לבנות את הארץ, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ. ג', צריך בעלות לאומית על הארץ, מה שנקרא ירושת הארץ. הבעלות הלאומית נעשית בימינו לא על ידי מלך שהנביא, שהשם ממנה, אלא על ידי נציגי הציבור, שהציבור ממנה. אז הציבור, כל אחד חייב למנות את הנציגים שינהיגו את המדינה. ויש לזה גם אחריות גדולה מאוד, ינהלו טוב, ינהלו לא טוב וכו'. באשר לסקרים והניסיון וההיגיון, כל זה נכון, אבל פוליטיקה זה לא מתמטיקה. יש לפעמים דברים בלתי צפויים של הרגע האחרון, שיכולים לטות את הקו. זה לא מתמטיקה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שאדם נידון על פי רובו. רובו מצוות, צדיק. רובו עבירות, רשע. וכן העיר וכן המדינה. לכן, לעולם יראה אדם עצמו, אומר הרמב״ם, שהכל מחצה על מחצה, והוא המכריע. והיו מקרים בבחירות שונות, במדינות שונות, שדברים הוכרעו על חודם של קולות בודדים. ולכן האדם לא יכול להשתחרר מהחיות. יכולים להיות שינויים בלתי צפויים. לא יודע מה.
האויב יעשה כך וכך. האמריקאים יגיעו כך. יקרה משהו כזה. אתה לא יודע. יתר על כן. לא רק שאתה צריך להצביע, אתה גם צריך לשכנע אחרים. אמנם, לשכנע אחרים זה נושא מורכב, מבחינה חוקית. אבל צריך לעשות את זה. במסגר את החוק. אני מזכיר את החוק. מי ש בתחיית צבא, בין שהוא רווק, בין שהוא נשוי, אסור לו לעסוק בפוליטיקה. אסור לו ללכת מבית לבית, מה שאנחנו אומרים, לשכנע אנשים. כי כידוע, הרבה אנשים במדינה לא מצביעים. אם הלא מצביעים יצביעו, יכול לשנות כל התמונה. אבל מישהו בתחיית צבא, אסור, נגמר הנושא. מי שפטור מצבא, הוא גמר צבא, הוא יכול לעסוק בפוליטיקה. אז יש חשבון של משרד הדתות, שהוא חתום בפני עורך דין וכו', שבזמן הלימודים הוא לא נהדר. בזמן הלימודים, גם לרווק, גם לנשוי, זה 8:30 עד 6. יום א' עד ה'. כלומר, אחרי 6, הוא יכול. וכן יום שישי, וכן מוצאי שבת. כמובן, אחרי 6 אין הכוונה שב-6:05 הוא יתחיל לשכנע אנשים בקריית 8. כי אז זה בטוח שהוא יצא מפה ב-3. אלא אם הוא משכנע אנשים בכותל, ב-6:05 זה בסדר. הוא לא יכול להיעדר לפני 6, או להתחיל בחוסר סבירות. אז יבואו אנשים וידברו, יקחו אוטובוסים, יפזרו אנשים, לדבר, שצר להצביע, אבל רק החל מ-6, או יום שישי וכו'. לגבי יום הבחירות עצמו, החוק לא משתנה לגבי הצבא. כלומר, מי שלא הוא בתחיית שירות, גם ביום הבחירות הוא לא יכול לעשות כלום. וגם אברך, גם תלמיד לא יכול. הוא מותר לו להצביע, גמרת להצביע, תחזור לישיבה. אבל לגבי יום הבחירות, יש העלמת עין. כולם יודעים שכולם עסוקים בזה. יושבים בקלפי ומרוויחים הרבה כסף וכן הלאה. זה לא מותר על פי חוק. יש העלמת עין, אבל מה זה העלמת עין? אם יחליטו לתפוס אחד ולהעמיד אותו למשפט, יוכלו להעמיד אותו. הסבירות שלא יעשו, כי כולם עושים את זה. אבל אי אפשר להפתיע. זה סיכון, זהיר. עכשיו, מכאן אתה לומד שאתה מצביע, חוזר לישיבה יום שני. כמה זמן לוקח להצביע? 5 דקות. מי שגר רחוק, ייסע ויחזור. מה נעשה?
בדיוק הבוקר למדנו בעינייה, שמי ש... שמשה רבינו הציב את האוהל בקצה המחנה י' בית מיל. ומי שרצה ללמוד אצלו, היה צריך לבוא ברגל י' בית מיל. 12 קילומטר. כמה זה 12 קילומטר ברגל? 3 שעות. 3 שעות הלוך, 3 שעות חזור. והוא נקרא מבקש השם. אומרת הגמרא, קל וחומר, מי שמחטא את רגליו, מעיר לעיר וממדינה למדינה. אז כמו שיש חתונה, נגמר, תבוא ללמוד. הוא הדין להצביע. לא יודע, שם מוקדם, או לא משנה מה, תצביע, תחזור. אמנם שבת הרבה יעדרו, אבל יום, ודאי יום ראשון זה יום לימודים. אין גשר. וגם יום שני, המינימום של המינימום. אז מי שגר באילת, כמובן, זה קצת רחוק, אבל מותר לגור באילת, אפילו מצווה. אבל אחרת, צריך להזדרז. סיכום, מה שאמרנו עד עכשיו, מצווה להצביע. אדם לא צריך לעשות חשבונות, יש הרבה, יש מעט, הוא לא יודע. אם כל אחד יעשה חשבונות כאלה, מה אני משפיע כבר? אז אף אחד לא יצביע. יש מדינות כאלה. כי הם לא נותנים אמון במערכת ולא אכפת להם וכו'. ואפילו לא רק להצביע בעצמו, אלא לשכנע אנשים להצביע. עכשיו, מה להצביע? אמרנו לפני כמה זמן שהנושא מסובך. אבל ראש הממשלה הזה הוא בסדר. בדברים שהם קיומיים למדינה. הלא המה, כלכלה, ביטחון או ביטחון, כלכלה, יחסים בינלאומיים. האם האחרים יותר טובים ממנו? אולי. כמוהו? אולי. פחות ממנו? אולי. אבל כיוון שמדובר בדברים מאוד חמורים, לא הולכים על אולי. הוא בטוח שהוא פועל טוב בתחומים האלה. אחרים אני לא יודע. אני לא לוקח סיכון. לוקחים סיכון קטן בשביל להרוויח דבר גדול. זה כן. נגיד, מלחמת השחרור. היה סיכון עצום, אבל יהיה לנו מדינה. כדאי. אבל פה, שהכל פחות או יותר שקול, אפילו אני לא יודע, זה לא קל להיות ראש ממשלה. אז צריך שהוא יהיה ראש ממשלה. לכן צריך להצביע בעד מפלגות שבעזרתם הוא יהיה ראש ממשלה. אלוהים הליכוד, לאומי דתי וחרדי. עכשיו, מה לבחור בין שלושת המפלגות האלה? איך אומרים הישיבות? זה טריפה, זה נבלה, וזה לא יודע מה. יש עוד מילים, אוכלה, סורבנה, לא יודע מה. כל שלושת המפלגות האלה, זה קטסטרופה עולמית. כל אחת מסיבה אחרת. איך הגענו למצב הזה? שאין אף מפלגה נורמלית, שאלה טובה. יש מפלגה נורמלית, זה נועם. אבל לא בטוח שיעברו אחוז החסימה. כמה זה חסימה? 40 אלף. כמה צריך? 150 אלף. 150 אלף. בשביל 150 אלף צריך
40,000 שיחתמו על, איך קוראים לזה, התפקדות. כי אחד שמתפקד, כנגד זה יש עוד 5 בערך. אז אם מתפקדים 40,000, יש 200,000. מתפקדים 30,000, יש 150,000. גבולי. צריך 40,000. כרגע יש 7,000. זה לא 40,000. סביר שאפשר להגיע ל-40,000. אבל לא עד יום שני. לכן נקווה שבבחירות הבאות זה יעבור. לא יודע מתי הבחירות הבאות. אמרתי בדיחה. החרדים מספרם גדל. אז הם ידחו כל פעם את הבחירות עד שיהיו רוב במדינה. בינתיים יסחו, יהיו רוב, יהיו לגוז. טוב, זה בדיחה. אם כן, כל 3 המפלגות האלה הם מאוד בעייתיות. אבל קודם אמרת דברי שבח על ראש הממשלה נתניהו. נכון. בכלכלה, ביטחון, ויחסים אלוהים הוא טוב. אבל יש עוד כמה דברים במדינה. יש תורה, יש קדושה, יש... וזה הוא לא מה שצריך להיות. הוא קטסטרופה. כמו אחרים. זה לא... זה עוד לא המשיח. זה לא הרב חנן פורט. זה לא. לא בגלל זה צריך לזלזל בו. את זה לאשכנזים, כשהיו צעירים חצופים, היו אומרים להם, דרך ארץ, דרך ארץ פלישתים. כי כתוב, לא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. אני אומר לכם, דרך ארץ פלישתים. היה רב אחד, קראו לו הרב נחום. הוא לא היה תלמיד חכם גדול, אז זלזלו בו. אמר הרב, תראו, לא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. לא נחום, נחם. לא נחום אלוהים. הוא לא אלוהים, נחום. אבל דרך ארץ פלישתים. אז ראש הממשלה נתניהו, הוא לא אלוהים. אבל זה מה שיש, צריך דרך ארץ וכבוד, לסמוך על מה שיש. החרדים הם חלשים מאוד במצוות ארץ ישראל ובמצוות צבא. זה מצווה? זה לא מצווה פחות משבת כשרות ציצית תפילין? כנראה יותר מצווה. כי על שבת כשרות זה לא צריך למסור את הנפש. על עלייה לארץ מוסרים את הנפש. וגם על בניין הארץ מוסרים את הנפש. וגם על מלחמה ובצבא מוזרים את הנפש. הקדוש ברוך הוא עשה להם תרגיל מאוד מחוכם. חצי יהודה ושומרון זה חרדים. בעל כורחם הם יהיו מתנחלים. זה הקדוש ברוך הוא עושה תרגילים. נפלאים. אבל אנחנו מדברים פה על המפלגות. הם חלשים בענייני ארץ ישראל. והמפלגה הדתית-לאומית, היא לאומית, היא בקושי דתית. אבל יש שם תלמידי חכמים וטובים. כן, אבל מי שקובע זה הראש. וראש מפלגה שמאלנית, צריך שמאלני חזק. ראש מפלגה ימנית, איש ימני מאוד. מפלגה חרדית, איש חרדי מאוד. מפלגה דתית-לאומית, צריך מישהו דתי מאוד, ולא 2. אחד חילוני, אחד דתי חלש. מה זה פה? אנשים טובים. אני אוהב אותם, אני מעריך אותם. לא שם. הם לא יכולים להיות ראש של מפלגה דתית-לאומית, או לא לאומית, כן? ולהטביע חותמם. תמיד אמה. מזרחי היה פשרן. והרב קוק כותב על זה. אבל עכשיו זה כבר לא פשרן. זה כבר מתמסמס לגמרי. לכן, 3 המפלגות האלה הן בעייתיות. אז מה? אז כיוון שכן, כל אחד יחליט מה שהוא רוצה.
מי שרצה יצביע, אלה. קשה מאוד, בסברות חזקות, להחליט מי יותר טוב, מי פחות טוב. גם כתבתי על זה מאמר. וממילא כבר אמרנו. על פי תשובת החתם סופר אפשר להסיק. גם מובאת בפתחי תשובה, אני חושב, וו, חושב משפט, שכל מצביע הוא דיין קטן. שם הוא לא מדבר על הצבעה לכנסת, הצבעה, אני יודע, ציבור עניינים, ענייני ציבור, נבחרי ציבור. הוא דיין, הוא לא יכול להצביע, אני רוצה שהוא יהיה במועצה של העיר, כי הוא חבר שלי. לא, עשור, שוחד. אתה צריך לחשוב מה הכי טוב לעיר. ואתה דיין, קטן. דיין קטן, אסור לו לבטל דעתו בפני דיין גדול. זה פסוק מפורש. לא תענה על ריב וכו' וכו'. ולכן בדיני ממונות, כדי לא נפשות, לא לקחת סיכון, קודם מתחילים בדיין הקטן. חטא ידבר הגדול, הוא עלול לבטל דעתו. מתחילים בקטן. אז הוא דיין קטן. הוא יחליט. הוא יכול להקשיב. מה שאומרים רבנים, והרבנים מדברים. וכמו שאמר רב ציודה, שאלו אותו, זה יפה שהרבנים מתעסקים בפוליטיקה? הוא אמר, זה יפה מאוד, זה טוב מאוד, זה חובתם, נכון? זה חובתם לעסוק בפוליטיקה, זה חובתם לאנשים להקשיב מה שהם אומרים, אבל אחר כך, כל אחד צריך להחליט מה שהוא חושב שזה הכי טוב. לשבור את הראש ולברר, אבל אמרת שהכל בעייתי. זה לא תירוץ לא להצביע. זה פחות בעייתי, זה יותר בעייתי. וכולו וכולו. אם תקנה את האוטו הזה, תפסיד 200,000 שקל. האוטו הזה 250,000, 220,000. גם 20,000 זה הרבה. אני לא יכול על סכום כזה להסתכן. עכשיו, אם כן, אנשים ישברו את הראש, אבל אז אין לך תשובה. כן, יש לי תשובה. התשובה היא, לא יודע. זה גם תשובה. מי אמר זה לא תשובה? כתוב בפרק אבות. מה שלא יודע, אומר, איני יודע. אולי להפך. יש כאלה שמתיימרים, הם יודעים את הכל. כל אחד יודע את הכל על כל הנושאים. לפעמים לא יודעים, או יודעים כמה אפשרויות שקשה מאוד להכריע ביניהם. זה גם הכרעה. היינו סוגיה שבת למד ג' רבי שמעון אוחי אמר, הרומאים רשעים מרושעים וזה וזה. רבי יהודה אמר, לא רוצה לשתף פעולה. רבי יוסי שתק. למה הוא שתק? כי הוא לא ידע. רבי יהודה צודק, רבי שמעון בר יוחאי צודק, לכן הוא שתק. עכשיו, על פי מה אדם צריך להכריע? לשבור את הראש. זו השאלה הראשית. כל השאר זה רק חימום הכנף. הוא צריך להכריע על פי עובדות. נו פשיטה, בכלל לא פשיטה. כי כבר הרבה שנים יש מה שנקרא פוליטיקה של פוסט אמת. פוסט טרוס פוליטיקס. בפוסט אמת לא פונים לאמת ולעובדות. פונים לרגש ולדעות האישיות של אנשים כדי להשפיע על דעת הקהל. לא מדברים לעניין. כלומר, מי שמנהל את הבחירות זה צוותים של מומחים מקצועיים באומנות השכנוע. בתחום צער שהם בוחרים. הם יודעים שאם ידברו בנקודה הזאת, בנקודה הזאת, בביטויים מרגשים,
זה יחדור ללב הבוחרים. ואין לזה כמעט שום קשר עם העובדות בשטח. ככה זה פוסט-אמת. לא רק פה. הבחירות של טראמפ זה מבצע עצום של פוסט-אמת. גם הברקסיט של הבריטים לצאת מן האיחוד האירופאי, כן, זה הכל שקרים מה שאמרו. אמרו שהבריטים מפסידים כל יום 350 מיליון, לא זוכר לזה. שקרים. הוכיחו שזה שקרים, לא הזיז לאנשים. המשיכו לומר. מה הבעיה? מה הבעיה? זה לא הפעם הראשונה. לפני 200 שנה בערך, בחירות בארצות הברית, מלחמת אלונים, אלונים, זולים, זולים בתוכן, הכפשות, השמצות, בלי סוף. אחר כך שלטו על זה. עכשיו זה חזר. משמיצים, מלכלכים, חוזרים כל הזמן על אותם טיעונים. איזה טיעונים? מכיר את הטיעונים? אתה גורם פילוג באומה. נכון? כך אומרים לשני. אתה גורם פילוג לאומה, אתה אמרת דבר כזה, וכן הלאה. אתה מגביר כיתוב, אתה מגביר שנאה. זה כל מה שאומרים. אלא זה כמעט שום קשר לעובדות. אנחנו אומרים, אל תיתן לעובדות לבלבל אותנו. אלא מה שפועל על אנשים, בכלל עובדות. העובדות הן לא סימפתיות. העובדות הן פסימיות. העובדות הן שליליות. העובדות הן לא פטריוטיות. עזוב עובדות. דבר מה שפועל על ליבם של אנשים. ככה כל המפלגות. דתיים, חרדים, חילונים, ימנים, שמאלנים. לא מדברים על עובדות. פוסט אמת. לא לשים לב למה שהם אומרים. שום דבר. עשינו זה, עשינו זה, נעשה זה. מה? אם אנחנו נהיה, נעשה זה. שטויה. הבעיה הזאת של הפוסט אמת החריפה מאוד בעולם הפוליטי. אגב, זה ישן. ברומא העתיקה ויוון העתיקה היו סופיסטים. סופיה זה חומה, חוכמה. סופיסט זה חכם, חוכמולוג. סופיסט, תמורת תשלום, יכול לשכנע מה שאתה רוצה. אנשים מאוד מחוכמים, יודעים לשכנע. לבחירות, או למה שאתה רוצה. ויש אפילו רטוריקה. מדע השכנוע. שקרי וכו' וכו'. אז כמובן, באו פילוסופים רציניים, כתבו רטוריקה אמיתית. זה תמיד היה. אבל עכשיו זה החמיר בגלל מה שנקרא פוסט-מודרניזם, רלטיביזם וכו'. הפוסט-מודרניזם או רלטיביזם טוען שאין אמת. כלומר, זה לא שבבחירות אני משקר. משקר, אני יודע שזה אמת. אבל אני משקר. מי אמר בכלל שזה יש אמת? אנחנו לא יודעים פה בשאלה איך אפשר לדעת מה אמת. אני טוען שיש אמת, איך אפשר לדעת? אז יש כמה שיטות, יש שיטת הברירות, אבידנציה, כוונה פשיטה, יש שיטת הלכידות, זה קוהרנציה, זה מסביר הרבה דברים, יש הרבה שיטות. בשביל מה שנקרא בעיית עימות באלף. אבל הפוסט-מודרניזם והרלטיביזם אומר, אין דבר כזה אמת. כל אחד והאמת שלו. אבל יש עובדות. כל אחד והעובדות שלו. כל אחד המבט שלו על העובדות.
כל אחד האינטרפרטציה שלו, של העובדות. אין אמת, אומר הפוסט-מודרניזם. כל אחד מחליט מה אמת. זה לא שהוא משקר. הוא לא משקר הפוסט-אמת. זה לא אמת. מי אמר שיש אמת? מי אמר? משה אמת ותורתו אמת. נתן לנו תורת אמת. השם אלוקיכם אמת. פתאום אני מבין למה כתוב כל הזמן אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. הבחור בא לאדם, אמר, יש לי שידוך לבת שלך. איזה מי? בחור ישיבה, למדן, רציני, הכל נפלא. מי זה? אני. אתה רציני? כן, לומד יומם וליל. ואתה עובד? כן, בשעות המותרות, עובד כדי לפרנס. ואתה עם מידות טובות? כן, לב טוב, הכל, הכל. חרוץ, חרוץ, וענב, ענב, ענב. ואתה דובר אמת? זה לא. נו, אז הכל נופל. זה לא. זה כמו אחד, הוא אומר, אני אוהב אותך, אני נותן צ'ק לישיבה שלך. מלא צ'ק $4 מיליון וזה. החתימה. זה קטן, זה... אתה נתפס לפרטים קטנים, זה לא, לא. לא צריך לשים לב, כתבתי לך $4 מיליון, וזה יהודי חתימה. אתה מאכזב אותי, וזה נתפס לפרטים. אז הפוסט אמת, הוא לא משקר. אין אמת. אנחנו לא מבינים את זה. כי אנחנו לומדים גמרא מהבוקר עד הערב, ואני אגיד את זה עוד פעמיים שלוש, כמה חבר'ה פה יתעלפו, יצטרך לקרוא למדה. אבל זה מה שמתהלך ברחוב, עם הפוסט-מודרניזם, שאין אמת. אז הוא אפילו לא משקר. אין אמת, אין שקר, כל אחד עם האמת שלו. וכמובן, יש פוסט אמת פילוסופית, ויש פוסט אמת פוליטית. הפוסט אמת פוליטית היא בנויה הרבה מאוד על הפוסט אמת פילוסופית. אחד בא למקלחות. רגע, זה מקלחות נשים. כן, אני אישה. יש לו זקן, הוא אישה, אבל אתה לא אישה. אתה לא תחליט בשבילי אם אני אישה או לא. זה לא בדיחה. אנשים שאלו אותי כמה פעמים. אני מאבטח במתחם. יש שירותים גברים, שירותים נשים. גברים נכנסים לשירותים נשים. אמר, סליחה אדוני, זה נשים, אני אישה. על פי החוק הוא מחליט אם הוא אישה או לא. מה אני עושה? אני אזרוק אותו החוצה? ויעשו לי צרות צרורות, יזרוק אותי מן עבודה. מסכן הבן אדם. אני אכניס? מה אני אעשה? הוא לא משקר. אתה תחליט בשבילי אם אני איש או אישה? ואם אני רוצה להחליט שאני אישה, מי אתה להחליט שלא? או להפך. אחי, אבל אתמול היית איש. אתמול היית איש, והיום אני מחליט שאני אישה. מי אתה לקבוע? אם אני רוצה להחליט, ואני מחליט שאני יהודי, אבל אמא שלך גויה. אתה תחליט מה זה יהודי? אני מחליט שזה הולך לפי אבא. מה אתה עושה לי פה? הדרת גברים. מה זה הולך לפי אבא? זה גמרנו. אין אמת. איש, אישה, יהודי, גוי, שבת, כותל, כן, כל... אז זה הפוסט-אמת הפילוסופית. והפוסט-אמת הפוליטית יונקת מזה. תופסים בן אדם בשקר. הטראמפ הוא מכל הפוליטיקאים הכי שקרן. יש כזה מדד, שקרנות. כמה שקרים בכל נאום.
עובר את כולם. וכשאומרים לו, אבל זה לא נכון, מה הוא עושה? מבטל, לא מתייחס. עושה סימן. יש לי 7,000 דולר. אז זה קובע אמת. מבטל. הרוסים, הם גם היו שקרנים די טובים. פעם באום, נשיא ארצות הברית, נשיא רוסיה אמר, אין לנו נשק גרעיני, אין לנו, אין לנו, אין לנו. תמונות יש לכם. אז מה הוא ענה? אז יש לנו. ולא התרגש בכלל. כאילו אתה משחק עם מישהו שחמט. לקח לך סוס, או לקח סוס, אז מה? זה קורה, לא תמיד. לא, לא, מתרגש בכלל. מה זה יש לנו? מה יש לך? זה... אבל הוא ידע שזה שקר. עכשיו, בגלל הפוסט-מודרניזם, או הרלטיביזם המוסרי, יחסיות מוסרית, כל אחד מחליט מה מוסרי או לא, זה התחום הפוליטי, הוא עוד יותר מסובך. לכן, כל מה שאומרים כל הפוליטיקאים, לא להאמין מילה אחת. כלום. אלא רק עובדות. מה שאנחנו יודעים מן העובדות. גם זה לא קל לדעת, וכן הלאה וכן הלאה. כל השאר. זה מילים. זה בזול. לא לשאול יותר מדי שאלות. אתה צריך לבחור את הטוב ברובו ואת הרע במיעוטו. תראה, לא הכל רע. הם, כל חברי הכנסת הם גם אנשים טובים. הם גם עושים דברים טובים. הם גם אידיאליסטים. אבל הם גם עושים כל מיני דברים לא ישרים. הם גם ישרים, גם לא ישרים. גם מסורים למדינה, גם לא. הם מוחכבים. סיפרתי שפעם הייתי בטקס פרס מוסקוביץ'. אמרו לי, שב פה בספסל הראשון, אתה יושב על יד דן חלוץ, הרמטכ"ל לשעבר. אמרתי לו, שלום, כבוד הרמטכ"ל. בלי לומר לשעבר, כמובן. אמרתי לו, פעם שאלתי עליך את הרב אבירונסקי. הוא אמר, כן, אני מכיר. שאלתי, מכיר אותו, אני הבאתי אותו. ומה הוא אמר עליי? הוא אמר, תראה, הוא כמוך. לא הכל טוב, לא הכל רע. אומר דן חלוץ, נכון. אני לא הכל טוב, אני לא הכל רע. תחפשו בכל מדינות העולם רמטכ"ל ענף כזה. אז הוא לא, אמרתי, בנימין נתניהו ראש הממשלה, הוא לא הכל טוב, הוא לא הכל רע. כשהרב דרוקמן היה חבר כנסת, הכל טוב. הרב חנן פורט, הכל טוב. הרב ולדמן, הכל טוב. הרב נריה, הכל טוב. מי עוד היה? הרב אלון, הכל טוב. הייתה רק בעיה אחת, שהם לא... מרוב שהם טובים, לא הצליחו להזיז דברים. בפוליטיקה, מה נעשה? צריך כישרון של רשות, כמו יעקב אבינו, הוא רמאי, אחיו אני ברמאות, אותי לא ירמו, אני גם יודע לרמות, אם צריך. בסוף הוא לא הצליח, כי רחל אמנו, ריחמה, לאה וכו' וכו'. לכן, אי אפשר לומר הכל לא טוב, הכל לא טוב. לבחור מכל הדברים. מה הכי טוב, מה הכי פחות לא טוב. גם מפלגות השמאל, אנשים טובים, אידיאליסטים. אם אתם רוצים לדעת מה באמת לא להצביע, ערבים. אז אין חוסר. אבל בשביל שאני אגיד, לא, נצביע דווקא ערבים, נפיל את המדינה, ומן החורבות של המדינה יבוא המשיח, וזה, כן, כן, אני מכיר. מה?
גם החרדים, הם עושים דברים לא טובים. אתה לא זוכר מה היה עם גוש קטיף, אתה לא זוכר הרבה דברים. זה לא, אמרנו, בניין הארץ וכו' וכו', זה מצווה. זה לא מצווה פחות משבת וכו'. גם הם בעייתיים. מה נעשה? כולם בעייתיים. לא מדבר על הרבנים החרדים, מדבר על, על הפוליטיקאים. פעם סיפרתי בדיחה, כן, על שני אנשים ברכבת. לאן אתה נוסע? לוורשה. אתה אומר לי שאתה נוסע לוורשה, כדי שאני אחשוב שאתה נוסע לווילנה, כאשר אתה באמת נוסע לוורשה. שקרן. ככה זה בפוליטיקה. אבל ברוך השם, לעומת הטורקים זה גן עדן, לעומת הבריטים זה גן עדן, לעומת הגלות זה יותר מגן עדן. לאט לאט. אתם זוכרים את, אומרים, סותמים את הפה לרבנים. ינאי הוא לא סתם אף פעם את הפה לסנהדרין. הרג את כל הסנהדרין, אז הוא כבר לא סותם את הפה. נכון? פתרון. אז הרג כל הסנהדרין. ואורדוס הרג כל בית חשמונאי. אז ככה, אין ויכוחים פוליטיים. וזה, פתרון. אז אפשר לדעת למה אתה שרמה או סור וכולו. כי לעומת היוונים זה גן עדן. לעומת הרומאים. הקיצור, סיכום. אמר החזון איש, מצווה להצביע. אמרו לו, מצווה כמו מצה. אמר לו, מצווה כמו מרור. ואנחנו אומרים, מצווה כמו מצה, עם קצת מרור, והרבה הרבה חרוסת.